תלמוד עשר ספירות, דף היומי, לומדים היום בעזרת השם עמודים תף, תף צדי ג' תף תף צדי ד'. אנחנו נמצאים באמצע אות מ' ד', למדנו בקטע הראשון שתי עניינים חשובים בעניין המושג של ההתכללות ועלייה של התחתון לעליון. כאשר התחתון עולה לעליון, העליון עושה זיווג על מדרגת התחתון. נקודה שנייה, תודה. כאשר התחתון מקבל את הוויותו, יורד למקומו. אלה שני דברים שנכונים גם לאק וגם לעולם הצילות. אותנו מעניין יותר את לידת זון, את העיבור לצורך לידת זון, ולכן אנחנו מדברים שוב על החוקים הראשונים שהיו לנו בגלגלתא. ברור שיש זיווג תמידי. לכן כשהמסך מזדכך ועולה לראש, אז הוא משתתף בזיווג של הראש, רק שהראש עושה זיווג על הרשימות של התחתון. האם הוא עושה רשימות גם על עצמו? כן, אבל זה לא מענייננו. האם האמא אוכלת לעצמה? כן, אבל זה לא מענייננו. אותנו מעניין העובר. אז אלה שני החוקים. כאשר אנחנו באים לעולם הצילות, אנחנו אומרים שבעולם הצילות נוהג יציאת פרצוף מפרצוף כמו שבאק. רק מה? כאן יש לנו ג' שלבים. שזה עיבור יניקה ומוכין, כאשר שם באק, כל תחתון יצא ממסך דה עליון, יצא ישר גדול. פרצוף אב למשל שיצא מגלגלתה, ישר יצא בגדלות. סג שיצא מאב, יצא ישר בגדלות. אבל עולם הנקודים יוצא קודם קטנות, ואחר כך גדלות. באצילות נוסף לנו עוד נקודה, יש לנו עיבור, אחר כך יניקה ואחר כך גדלות. בזיווג, לצורך היניקה, העליון כבר מקבל כל מה שהוא צריך כדי לתת לתחתון. הוא מקבל את כל מה שהוא צריך לתת לו בעיבור וביניקה. כאשר, ולאחר שגומר לתת העליון לתחתון את כל מה שיש לו לתת לו, דיינו את כל העיבור, נפש, את כל היניקה, רוח, התחתון מתעורר ורוצה לקבל עוד. רוצה לקבל גדלות. כדי לקבל גדלות, לעליון כבר אין מה לתת לו. אבל הוא עולה לעליון, והוא גורם לעליון שוב לעלות לעליון כדי לקבל בשבילו אור. וכאשר הוא עולה לעליון לקבל שוב אור, אז הוא גורם לעליון להשיג בשבילו פנים באחור, גדלות. העליון הולך, מקבל פנים בפנים על מדרגת התחתון, ונותן לתחתון את הכוח של פנים בפנים, דיינו גדלות. אם ככה אנחנו רואים שיש לנו פה בית שינויים שישנם לצורך המוחין. בקטנות, העליון מעלה את התחתון. בגדלות, התחתון גורם לעליון לעלות לעליון. למה? כי העליון לא צריך את זה יותר. כשהעליון מעלה את האחאב שלו קשורים רק לגלגלת הביניים, זה תחתון. דיינו רק לקטנות שלו. כשלתחתון לא היה גלגלת הביניים, לא היה לו כלום. אז חייב שהעליון יעלה אותו. דיינו יאתגר אותו בשאלה, ייקח את השאלה בשבילו, יבין את צורך התחתון, ויעלה את זה כשאלה לעליון, כדי לא להיות התחתון. אבל כאשר התחתון כבר קיים, והתחתון מעלה שאלה, אז העליון צריך לעלות למעלה, כדי לתת לו גם את מצב הגדלות שלו. אז אם ככה אנחנו רואים בבית העליות, שבשניהם צריך לעלות לעלי עליון. העליון צריך לעלות לעלי עליון בשביל התחתון. אבל כאשר הוא חוזר למקומו, ונותן לו את האור, וגומר לתת לו את האור, אז אנחנו רואים בעיבור ב' שני שינויים.
לצורך הקטנות, העליון מעלה את התחתון. לצורך הגדלות, התחתון גורם לעליית העליון שלו, לעלי עליון. שעוד עניין שהוא לא הזכיר פה, אבל למדנו אותו בחלק ח' שלצורך העליון, לצורך התחתון לגדלות, נעשה זיווג פנים בפנים על מדרגת התחתון. מה שאני גם לצורך הקטנות של התחתון, מספיק שיעשה זיווג פנים באחור, בעליון. ופה אנחנו מצויים בעמוד תפתף צדי ג' בטור א' וכבר נתבהר. וכבר נתבהר כי כל זה הסדר, ביאה קדמה וכלי המעלה מן ומן ראשונים ועיבור יניקה מוכין וכו', נוהג בכל בחינה ובחינה חדשה שהתחתון צריך להשים. דיין שמה לביקוש ועולה לעלי עליון, ובעלי עליון מתקבל האור ואחר כך מקבל במקומו. אומר עיין לעיל בהסתכלות פנימית חלק תת אותי, ונברם בדרך כללות. דיין בכללות נרן חי של זון. אבל זה נוהג גם בכל מדרגה פרטית. כבר ידעת שכל הפרצופי הצילות מצד המוכין הקבועים שבהם, וביחס זון, אין בהם יותר מבחינת קומת נשמה. מדוע? למדנו שכל הפרצופי הצילות מצד הקביעות עדיין נמצאים בצמצום בית. אי לכך, אין להם יותר מג' כלים. כך למדנו בצמצום בית. בית בחינות מצד האורות של כתר חוכמה ישרו מחוץ למדרגה. ולכן שיש להם רק ג' כלים. למדנו את זה שכתר וחוכמה של המדרגה נשארו ביסוד, כך בעולם הניקודים, ראש א' יסוד. ורק אחר פניתנו למדרגה. אותו דבר למדנו באצילות, שמי שאחראי לכל המוכין באצילות זה ריחנפין, והוא יצא רק לבחינת החף של העתיק. ובקיצור למדנו שבעולם בצמצום ב' יש לנו רק ג' כלים. ג' כלים בראש ושבעה כלים בגוף. זה כל מה שיש. לכן אין בהם יותר מקומת נשמה. שג' הפרצופים הראשונים הם מבחינת גר דנשמה הכוללת הנ"ל. ולפי זה אין זירה פי נשלם אתה אחר גמר גדלותו רק בקומה הראשונה שלו. אשר בביאה קדמה בהיותו מבחינת מן בעלי עליון, שעלה לשם בשעה שהעליון שלו שהוא יסוד, קיבלו המוכין דגדלות לצורכם עצמם. תהיינו, כאשר העליון מקבל גדלות לצורך עצמו, מקבל את האור לסוד אחים בחורים גם לתחתון. כי מפת היות גלגלת הביניים דזירנפין, דבוקים בחב די יסוד, כנת, הוא נמשך ועולה עם ההם לעלי עליון. והנה, אז הזיווג הראשון שעל המן דזירנפין. איפה נעשה הזיווג? בעלי עליון. וכל הקומה החדשה שיצא שם על התוספות מן שלו הדבוקים באחב די יסוד, הנקרא רוח הקדמה, לא יכול לזה היה זירנפין לקבלם בעצמו. למה? כי המן שלו אינם מצטיירים שם ללא כלי קבלה, כי הנה אישה מתאמרת מביאה הראשונה. מחמת היותו בעלי עליון, ושם הוא לא מצטער, צריך לרדת למקומו. כי אין שום מדרגה יכולה לקבל משהו, אלא רק מהעליון הסמוך לה. חוק. ועל כן נטלם, העליון בשבילו. האם העליון מותר לו להשתמש בזה בשבילו ולא לתת לתחתון? אסור. וכשהעליון שהוא יסוד, ירד למקומו, אם המן דגלגלת ואינן דזירנפין, הדבוקים באחף שלו, אפשר לומר, אם האור שקיבל בעדו, אז נעשה על המן האלו זיווג בית מצד העליון. והזמן מצטיירים לכלי קבלה. מצטיירים, כמו מתעברים, שהעיבור עושה ציור, דיינו נותן גבולים
לא טעם גלגלת ועיניים. מתחילה בבחינת נפש דיבור. ואחר כך רוח דיבור. אחר כך כל הגר יחד. איזה גר? גר דה נפש. שזה הולך לפי חודשים, שלושה חודשים הראשונים נפש, שלושה חודשים שניים רוח, שלושה חודשים שלישים נרן. וכל חודש כזה גם מתחלק, וזה נקרא אנך, אורות ניצוצים וכלים. נלמד את האנך בחלק י' א' בעזרת השם. ואז, לאחר שמקבל את כל הגר דה נפש, נולד ויוצא ומלביש על אחפ ההם מחוץ עליהם. ודרך שם הוא מקבל נרן חי די ניקה. דרך האחפ דה עליון מקבל את הנרן חי די ניקה שהוא כבר לקח בשבילו העליון. לא צריך לעלות עוד פעם בשביל לתת לו מדרגת העניקה, עדיין הוא מדרגת הרוח. ובזה, מה זה בזה? לאחר שסיים להקבל את כל נרן חי דה רוח, נגמר הרוח הקדמה, דיינו האור, אשר יסות קיבלו בעדו, בעדו הכוונה, בעד זעיר אנפין, בעלי עליון, שהם נקראים אבא ואמא, אליהם. ואז, בסוד והגדל הילד והיגמל, אין לו עוד מה לקבל מיסות. והנה החיסרון הזה, דזעיר אנפין, נוגע גם כן ליסות. ועל כן, מתעורר יסות, ועולה למען וממשיך לו טיפת הזיווג, המעלה אחר פנפולים, זה זעיר אנפין. ואז קונה השלמת 10 ספירות דקילים. שם אוכין דבק. פה קצת קשה. שלמדנו שהתחתון, לאחר שיש לו גלגלת ועיניים, עולה בעצמו למען, ולא שהעליון עולה עבורו. הם מוכין דבק. מה זה מוכין דבק? מה הוא נותן לו אחרי שגמר את הקטנות? מוכין דבק, הכוונה היא השלמת כלים. אור הפסד. ואחר זה עולים שניהם למען. ישות עם זאת. אל אבא ואמא אליהם. ומקבלים שם גר דה נשמה. ויסוד מקבלים, מקבלם ויורד למקומו, הוא משפיע אותם לזעיר אנפין, ואז נפרד זעיר אנפין מיסוד מקומה לפי עצמו. קומה לפי עצמו, הכוונה היא בגדלות. גדלות היא נשמה. וזו המדרגה הראשונה של זעיר אנפין. כי קודם השגת נשמה, לכאורה היה לו כבר גלגלת ועיניים. אינו נחשב עוד למדרגה לפי עצמו, כי הוא קטן סמוך על שולחן נעוריו. אז קטן אינו נקרא עצמאי. שהוא דבוק באחוריים די יסוד בבחינת גוף בלי ראש, אין לו ראש מצד עצמו. וכל זמן שאין מבחינת ראש לפרצוף, אין לו עוד מידת קיומו. ונמצא שכל זה הסדר המתבהר בזעיר אנפין, מת על אותו מביאה לזיווג הראשון של המן והבית וכו', עד שמשיג הראש שלו, הוא רק בחינת בירור של בחינת, הוא רק בחינת בירור של בחינה אחת לזעיר אנפין. די נותר, בחינת גלגלת ביניים, שייך לנשמה לבד. רק נשמה, אמרנו ששלוש מדרגות, גם חיה וגם יחידה. אומר, מזה מובן אשר בכל אלו בירורים שנעשו עד כאן, אין בהם שום חלק קטן מאור החיה. למה?
כי זה לא אמן שאלו. קודם גומרים עם נשמה, אחר כך חיה, אחר כך יחידה. ואם תאמר, הרי אמרת שאין יותר מקומת נשמה, ובאמת בצמצום ב', הגדלות שלך ביחידה זה במסגרת נשמה. שערי אומר, למה אין שום מדרגה מיחידה במצב הזה? שערי הנקודה הראשונה שנתבררה ועלה מהקליפות שבביאה, הייתה מכוח הרשימות לגלגלת הביניים דזיר אנפין. הדבוקה באחר פנפולים די יסוד. וכיוון שאחר פנפולים, שגלגלת הביניים דזיר אנפין דבוקים בהם הם רק מבחינת נשמה, ואין בהם עוד כלום מבחינת חיה, איך הם יכולים לעשות איזה תיקון כלשהו בשביל גלגלת הביניים דזיר אנפין מבחינת חיה? שאינם דבוקים בהם, ואין להם שום יחס עם מהם, כי הם דבוקים, אותם גלגלת ועיניים, דזירן פין, באחב לבחינת נשמה של היסוד, ולא באחב לחיה, ואבן זה היטב. מה הוא אומר לנו? מה הוא סיפר לנו כאן, בקטע הזה? הוא סיפר לנו שהתחתון שעולה לעליון מקבל ממנו לאחר הירידה למקומו, בתחילה רק נפש רוח, לאחר מכן גר. נקודה נוספת שהוא העלה לנו, שכל עוד שאין לפרצוף גר, לפחות די נשמה, הוא לא נחשב לעצמאי, עדיין תלוי בעליון. נקודה שלישית, בשלב ראשון מקבל רק קטנות וגדלות, רק נקומת נשמה ולא יותר. זה מה שאמר לנו עד כה. ולפיכך, כן. למד כלים, הוא לא נחשב לעצמאי? עוד. ולפיכך, הוא רוצה לספר לנו עכשיו על התפתחות הפרצופים באצילות, ורוצה להשוות את זה לעולם הניקודים, כי זה על פי המדרג של עולם הניקודים. העולם השבור, כי אותו הוא בא לתקן. כמובן שלא הכל מתברר בבת אחת, בפעם אחת. לכן יש מדרג בתוך עולם התיקון. גם אם נשבר בבת אחת, או בפעם אחת, את התיקון צריך לעשות לאט לאט. מי מחזיק את החסרונות? כדי לתקן אותם, תמיד התחתון. התחתון מחזיק את החסרונות ומעלה אותם לאט לאט. במקרה שלנו זה יהיה נוקבד האצילות. חלק מהם מוחזקים החסרונות שלא נתקנו מונחים בקליפות. ולכן אסור להסתכל עליהם כאילו הם חסרונות כמו שאני רואה אותם. כי הקליפות אוחזות בהם. והם נותנים לי את הדוגמה, את הצורה שלהם. ואסור לנו להתבלבל ולחשוב שאלה הקליפות הנכונות, שהקליפות האלה הן מראות לנו נכונה את החסרונות. בואו נראה את זה. ולפיכך, בעת שזירנפין הולך להשיג משהו מבחינת חיה, הוא צריך להתחלה חדשה לגמרי. כל מה שהוא קיבל קודם זה היה רק מבחינת נשמה. וצריך שתזכור, מתבהר לעיל דף תף תף נון בתשובה קוף קף א', כל הסדר של העלאת מן מתחתון לעליון. עברנו לעמוד תף תף צדי ד', הוא מעלה לטאטה, עיין שם בטל. שמתבהר שם, שכל מה שנברר בתחילת אצילות, מן הפרצופים דנקודים שנתבטלו ונשברו, הוא חלק קטן מאוד. כמו שנתבהר בסוף חלק ח', שהוא בערך רק בחינת נרן חי דנפש. והנה כל אותם החלקים שלא נבררו עוד, מה עושים איתם? תשובה, הקליפות מחזיקות אותם. מן הכלים הניצוצים מונחים שבועים בביאה בתוך הקליפות. וזה נקרא פדיון שבועים, שצריכים לפדות אותם משוויים. ולכן יש מצווה גדולה של פדיון שבועים. והרשימות של אותם החלקים, כולם מונחים ביסוד דנוק ודה אצילות. אם כך אנחנו רואים, הרשימות ביסוד הנוקבה, לא במלכות כי גנוזה ברדלה, ביסוד הנוקבה, והכלים והניצוצים בקליפות.
באופן שכל מה שנתבטל מנידק הוא מגיל בין הפרצופים הראשונים את הנקודים וכל הפרצופים בצד הנקודים כולם הם ברשות הנוקבה דאצילות מצד הרשימות כל עוד שאינם נבררים ועולים כל אחד למקומו. האם הרשימות האלה הם ידועים או לא ידועים? התשובה היא, הם אינם ידועים. הם נמצאים בתת המודע הנפשי וכל פעם מתעוררים. איך הם מתעוררים? עם הקליפות. כי ההרגש הוא אחד שמצוי עם הניתוצים והכלים. אבל הם נתונים בקליפות. אז איך בן אדם מרגיש למשל את זה שהוא רוצה להיות שלם? על ידי צורה שהקליפות נותנת, אולי של צורה חומרית, אולי של שליטה, אולי של נוחות גופנית. כל אחד מרגיש את אותה שלמות שרוצה לפי אותה קליפה שהוא מצוי בה. אז כל הלימוד הוא בא ומספר לנו, תראה יהודי יקר, החסרונות האמיתיים שלך הם כאלה וכאלה. אבל אני מרגיש אחרת. אבל אני מבין שאתה מרגיש אחרת. כי הרצונות שלך נתונים בתוך הקליפות. אז איך אני יודע שאתה צודק? אז לא בגלל שאני מכיר את הנפש שלך, זה בגלל שאני לומד יחד איתך את עולם הצילות. כך בנוי החסרון בעולם הצילות. משהו של הרשימות הנכונות. אבל אני מרגיש שאני רוצה ככה. אומר לו, אתה לא רוצה ככה. אבל אני מרגיש. מה, אתה אומר לי מה אני מרגיש? לא. אני מסכים איתך שככה אתה מרגיש. אבל זה לא אתה, זה הקליפות. הן מציירות לך את הרצונות שלך באופן כזה שאפילו אתה, כשאתה חש אותם דרך הקליפות, אתה חש אותם לא נכון. אז מה, אתה תגיד לי איך להרגיש? אני לא אגיד לך, אני אספר לך איך אתה אמור להרגיש במצב האידיאלי שלך. וכל זמן שלא תביא את עצמך למקום הזה, אתה תלחם עם עצמך. למרות שנראה שאתה נלחם עם אחרים, אבל אתה נלחם רק עם עצמך. וזה לא משנה מי עומד מולך. המלחמה היא איתך. אז סיכמנו בקטע הזה שהתפתחות הפרצופים בעולם הצילות הוא על פי המדרג של הכלים השבורים, הרשימות מוחזקות ביסוד של מלכות הצילות, והרצונות עצמם, דיינו הניתוצים והכלים, מצויים בקליפות. והנה, אנחנו נמצאים בעמוד תו צדי, ד' טור א'. והנה כמו בתחילת תיקון עתיק דאצילות. נתבאר אשר המסך שנזדקך בנקודים העלה כל הרשימות כולן עד לראש סג דאק. למה? למה הוא לא הראש של נקודים מתקן? תשובה. כי הראש חזר לקטנות וקטן, אינו יכול להוליד. אז לכן עולה לראש דסג. אשר כולן, כל הרשימות האלה, שבאו בראש דסג, נכללות בעתיק לבד. מחמת שהבחינה העליונה, כוללת כל מה שמתחתיה, כמובן. ואז הרשימות בעתיק כוללות את כל הרשימות שצריכות להיות למטה בעתיק. מתחילה, נתקן שם רק בחינות גלגלת ועיניים דעתיק, דיינו קטנות. וכל השאר ירד בבחינת פסולת לעתיק. אבל כן משהו שאפשר לאכול אותו או אפשר להשתמש בו בפרצופים התחתונים. אז ירד בבחינת פסולת אל המדרגה שתחתיו. אז איזה פסולת? זה עתיק. זה נקרא גם סיגים. סיגים מצד עתיק. ואחר כך עלה למען פעם ב' לאבסג וקיבל טיפת אב, המורידה את התא בעיניים, שלמת כלים, ואלה אחר פנפולים שלו. וכו', כך המשיך עד הגדלות אל שמת איזון. על דרך שנתבהר לעיל. זאת אומרת, קיבל גדלות דעתיק, עם הגדלות דעתיק, קיבל גם אור על הגדלות, על הקטנות של ריחנפין, ירד למקומו, נתן לריחנפין את הקטנות שלו, אחד בנהלה לקבל את הגדלות, אלא גלגלת ועיניים דאבא ואמא. ירד למקומו, נתן לאבא ואמא גלגלת ועיניים.
אחר כך הבבים עלו לקבל גדלות שלהם. לקחו גם את גלגלת הביניים די יסוד. ירדו למקומם, נתנו לגלגלת הביניים די יסוד. יסוד גמר לקבל גלגלת הביניים, עלה לקבל בחינת גדלות שלו. אם גדלות די נשמה שלו, העלה גלגלת הביניים די זון, ירד למקומו, נתן לזון גלגלת הביניים שלהם. איך עכשיו יקרה אחרי שזון יקבלו גלגלת הביניים? הנה, אתה נעשה אותו דבר על ידי המעשים טובים של הצדיקים. כי על ידי תפילה ומעשים טובים, הם מעלים מנצא נשמותיהם ליסוד הנוקווה, זה הצילות. והיא מעלית אז בהתאם לאותם המן, של הנרד הצדיקים, שהוא אומן אל הזירנפין. וזירנפין אל הבבים, רכה עד אינסוף. כל אחד לעליון שלו, עד ראש הסג, שהוא כמו אק, כמו אינסוף בשבילהם. וכמובן שכל לא מגיע מאינסוף. אבל צמצום א', כלפי צמצום ב', הוא כמו אינסוף. והיות וסג מייצג את צמצום א', אנחנו נחשב כמו אינסוף בשבילהם. בהמשך, מצד הנשמות, זה יהיה עתיק. עד שנמשך אור חדש ואינסוף ברוך הוא. הוא מקור כל האורות מצד התחתון, מצד הנברא. עד שנמשך אור חדש ואינסוף ברוך הוא ונעשה זיווג על המן שנתקללו במסך דראש הסג. ויוצאת שם קומת עשר ספירות על המן שנכללו שם. וקומה זו שייכת לעתיק, על דרך שנתבהר בתחילת התיקון, זה הצילות, אין שם. אז זה הסדר. נשמות צדיקים מעלים ביקוש, מתפללים, לפי התפילה, כך יורד אור מלמעלה. כמובן צריכה להיות תפילה לכלים די השפעה. לא תפילה של בהמה, תפילה של אדם, תפילת כל פה, פה של אדם, לא בטן של בהמה. שומע של תפילת כל פה, לא תפילת כל בטן. והנה, לא כל המן שעלו שם לראש הסג, נתקנו שם. למה? אומר לה, כמו בתחילת הצילות, כן, כאן. לא נברר שם, ממן אלו, רק בחינת גלגלת הביניים, אני מתייחס לעתיק. תהיינו כמה ששייך למילוי, לבניין של פרצופו עצמו ואותו אמן של נשמות הצדיקים האלו. והשאר הניח בבחינת פסולת למדרגה של אחריו שורי חנפין. ואחר כך עלה למען פעם בית להפסק דק, וקיבל טיפתיו המורידה את אתם עיניים, ואותם גלגל את הביניים, שכבר קיבל, ואז השיג גם גר, ואחר פנפולים שלהם. ונעשים אמן שקיבל עתיק קומה שלמה באורות וכלים. בבחינת נרן חיידי חיה. יוצא שכל, אחרי שגמרו לקבל נשמה, אותו דבר קורה מבחינת חיה, אם מעלים ביקוש כזה מלמטה, אם לא מעלים ביקוש כזה מלמטה, אין לה להתקדם. ואם לא יעלו, מה יקרה? מלמעלה ילחצו. יהיה צרות למטה. יהיה מלחמות, יהיה ריבים, יהיה דיכאונות, כי הקליפות לוחצות על הפרי להשתלם. ואז מתוך הלחץ הזה מבקשים מלמעלה, ואז מתחילים לברר. עוד ועכשיו, כל מה שעובר, זה מדרגת חיה. לכן, נעשים אמן שקיבל עתיק ומה שלמה באורות וכלים מבחינת הרנחה ידי חיה. כלומר, אם שיעור המן שלו נשמע צדיקים, היה בהם שיעור הזה, לבחינת חיה, זה גם כן שעתיק, שהוא הפרצוף העליון המקבל המוכין לראשונה, שהם קיבלו את צון הרנחה השלמים מבחינת חיה. הכל תלוי אחרי הקביעות, הכל תלוי בשיעור המן שאלו נשמע צדיקים. כאן אנחנו עוצרים היום, אבל מה שאמר לנו עד כה, שכל התיקון הזה שאנחנו רוצים לעשות בפרצופים, הוא בא לדרך שתחתון עולה לעליון, וגם העליון מקבל מזה הערה. איזה? לפי הביקוש של התחתון. ויות וזון הם מקבלי המוחין, וכל מה שהם מקבלים, בעולם הצילות יש
שורש למוחין, המוחין ומקבלי המוחין. שורש המוחין הם עתיק וריחלפין, המוחין הם אבא ואמא, אם אפשר לומר גם ויסות שהם מתאחדים, ומקבלי המוחין הם זון. לכן הסוג של המוחין שהתקבלו וישלימו גם את העליונים תלוי במקבלי המוחין, ומקבלי המוחין זון תלויים בנשמות צדיקים. נשמות צדיקים הרצונות שלהם מצויים בקליפות, משהו שצריך להתגבר על הקליפות למעלה מהדעת ולבקש לפי מה שמספרים לי שהוא הרצון שלי, ואני צריך לעשות מעשים שיגרמו לי לרצות לא את הרצונות הטבעיים שלי, כי הרצונות הטבעיים שלי מונחים בקליפות. לכן אפילו את הביקוש שלי אני צריך לעשות למעלה מהדעת, צריך להפיח בי רצונות כאלה שאני לא מרגיש אותם. אם אדם הולך בלי כיפה, לא בלי כיפה גשמית, בלי כיפה רוחנית, דיינו בגאוותו, מה הוא עושה? הוא לא מוכן לקבל שיש רצונות שונים עם מה שהוא מרגיש. אם הוא מרגיש ככה, ככה זה וזהו. אף אחד לא יכול להגיד שום דבר. למה? גאווה. אין, לא יכול להיות רצון אחר ממה שאני מרגיש. הוא לא רוצה להתכופף. ואם מראים לו רצון קטן, לא בסדר רצון, לא מה שהוא מרגיש, כל העולם יכול להיות אשם, ומצידו גם למות. למה? כי הגאוותן לא יכול להבין שמישהו אחר יגיד עליו משהו לא בסדר. הוא יכול להגיד שכל העולם לא בסדר. אבל אם אומרים לו משהו קטן, הוא לא עובד בביקורת. למה? כי הוא לא רוצה לכפוף את עצמו, לפעול למעלה מהדעת. וזה דבר מאוד קשה. כי אפשר להשתנות ככה. וכל התפקיד שלנו לרצות, לא לפי מה שאנחנו מרגישים, אלא לייצר לנו הרגשה של ביקוש, לא בהתאם לקליפות, הקליפות משגעות אותנו. ולמרות שפעם אחר פעם אנחנו נוחלים אכזבה מצורת הביקוש שלנו דרך הקליפות, למרות זאת, הטבע הרגיל, שהוא ייצר לבד אמרה מנעורם, ולכן צריך לעשות מעבר לקליפות. אחד הבדיקות שלנו, אם אנחנו עושים מעבר לקליפות, שלא מרשימים אף אחד. אם אנחנו מרשימים מישהו אחר, הקליפה מדברת. אם אנחנו רוצים להעניש מישהו אחר, הקליפה מדברת. אם מנסים לתקן מישהו אחר ולא את עצמנו, הקליפה מדברת. זה הסימנים שנדעו לנו. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. על פי מה מקבל התחתון מהעליון לאחר שיורד למקומו? שאלה שנייה. מדוע צריך לעלות שוב לעלי עליון כדי לקבל איזשהו אור מבחינת קומת חיה לאחר שקיבל גדלות הנשמה? שאלה שלישית, מדוע הכל תלוי בשיעור המן שאלו נשמות הצדיקים? עד כאן היום, תודה רבה.